שלום לכם. אני רוצה לדבר הפעם על משפט בסיסי וחשוב בתורת החבורות, משפט המיון לחבורות אבליות נוצרות סופית. למרות החשיבות שלו, בהרבה קורסים של תורת החבורות לא מספיקים להגיע אליו, כי הוא מתקדם מדי. וההוכחה שלו בכלים של תורת החבורות היא קצת מסורבלת, ואפשר לחכות איתה עד קורס מתקדם יותר, כך שהוא עלול ליפול בין הכיסאות. בסרטון הזה אני רוצה להציג אותו. בגדול מאוד, בתורת החבורות אנחנו נתקלים בשני סוגים שונים של חבורות. החבורות האבליות והחבורות הלא אבליות. היסטורית, תורת החבורות התפתחה מכמה תחומי מחקר שונים, שאפשר לתאר בצורה פשטנית בתור חבורות אבליות, חבורות לא אבליות סופיות וחבורות לא אבליות אינסופיות. עד שבשלב מסוים מתברר שאפשר ומועיל לאחד את כל התחומים הללו תחת אותה מסגרת. יש כמה דוגמאות טבעיות לחבורות משני הסוגים. בחבורות אבליות אנחנו מכירים למשל את החבורה החיבורית של השלמים, Z, את החבורה החיבורית של השלמים מודולו N, את החבורה הכפלית של השלמים מודולו N. בחבורות לא אבליות אנחנו מכירים את החבורה הסימטרית SM ותתי החבורות שלה, כלומר חבורות של תמורות. אנחנו מכירים את החבורות מהצורה GLN שהן חבורות של מטריצות הפיכות, אולי גם את החבורות הדיאדרליות D2N שאפשר לחשוב עליהן בתור חבורות של סימטריות. דבר אחד שמתברר די מהר כשלומדים את תורת החבורות, הוא שחבורות אבליות הן המקרה הפשוט יותר. דברים מתנהגים הרבה יותר פשוט ונחמד כשהחבורה היא אבלית. החבורות הכי פשוטות, החבורות הציקליות, הן בפרט אבליות. עבור החבורות הציקליות אנחנו יודעים בדיוק מי ומה הן. יש חבורה ציקלית אינסופית אחת ויחידה, שלמים, Z, לא יכולות להתקיים חבורות ציקליות גדולות יותר, כלומר עם אינסוף שגדול מהאינסוף של השלמים. אנחנו יודעים שבממשיים יש אינסוף גדול יותר שכזה של איברים, אבל אין לממשיים מבנה של חבורה ציקלית. באופן דומה, אנחנו יודעים בדיוק מי החבורות הציקליות הסופיות. לכל מספר טבעי חיובי n קיימת בדיוק חבורה ציקלית אחת מסדר n, החבורה ZN של השלמים עם חיבור מודולו n. כמובן, צריך להיות זהירים עם הטענה הזו, כאילו היחידות היא מה שנקרא עד כדי איזומורפיזם. כלומר, יש לנו למשל חבורות כפליות של שלמים מודולו n שגם הן ציקליות, אבל זה לא אומר שאנחנו יודעים לתאר במפורש מה האיזומורפיזם בינן ובין החבורה החיבורית הציקלית. הבעיה של למצוא יוצר עבור החבורות הללו היא קשה. זה מעניין בפני עצמו, יש איזה השלכות בקריפטוגרפיה, אבל לא נדבר על זה הפעם. אז איך נראות כל החבורות הציקליות? אנחנו יודעים. מה עם חבורות סופיות? כאן אולי יהיה אפשר לקוות שהעולם יהיה פשוט, אבל אם אנחנו מרשים לחבורות לא אבליות להיכנס לתמונה, אנחנו כבר נתקלים בחבורות מסובכות ביותר, ממש מפלצות. ליטרלי, יש חבורה שנקראת המפלצת, עם כמות בלתי נתפסת של איברים ומבנה ייחודי לה, שאין ממש דרך טובה לתאר על ידי בנייה מחבורות בסיסיות יותר. אבל, אם אנחנו עוברים לדבר על חבורות סופיות אבליות, פתאום הכל קל יותר, ויש לנו משפט די מרהיב. כל חבורה אבלית סופית היא מכפלה ישרה של מספר סופי של חבורות ציקליות סופיות. אני מקווה שאנחנו מכירים כבר את כל המרכיבים במשפט הזה. ראינו לפני רגע את כל החבורות הציקליות הסופיות, ומכפלה ישרה היא הבנייה הבסיסית ביותר של חבורות מתוך חבורות פשוטות יותר, שרואים בכל קורס בתורת החבורות. בואו נראה כמה דוגמאות לחבורות אבליות שצצות במקומות שונים ומשונים, והדרך לתאר אותן בתור מכפלה של חבורות ציקליות. נתחיל עם Z8 כוכב, שהיא החבורה הכפלית של כל המספרים שקטנים מ8 וזרים אליו. חבורה הזו כוללת 4 איברים, את 1, 3, 5 ו7. אז יש שתי חבורות אבליות שיכולה להיות איזומורפית אליהן, או Z4 או Z2 כפול Z2. עכשיו, אפשר לבדוק באופן ישיר שכל אחד מהאיברים בריבוע יוצא 1, ולכן אנחנו במקרה השני. אז זו אחת הדוגמאות הפשוטות ביותר לחבורה אבלית לא ציקלית, שלא מוצגת סתם בתור חבורה חיבורית של שלמים.
הדוגמה הבאה שהיא דווקא כן איזומורפית אל חבורה ציקלית Z4, אבל היא נראית די שונה. זו חבורת שורשי היחידה מסדר 4. כלומר, כל המספרים המרוכבים שכשמעלים אותם בחזקה רביעית מקבלים 1. ובסך הכל המספרים 1, מינוס 1, i ומינוס i, וקל לראות שהם חבורה ביחס לפעולת הכפל. במקרה הזה, חבורה שנוצרת על ידי i או על ידי מינוס i. שתי הדוגמאות הבאות שלי משתמשות בכוונה במושגים מתקדמים שאני לא מניח היכרות איתם, רק שנראה שגם בהמשך המתמטיקה ממשיכות לצוץ חבורות אבליות פשוטות גם בהקשרים חשובים ורציניים. דוגמה אחת לקוחה מתוך חבורות גלואה של הרחבת שדות, והשנייה מתוך חבורת הפתרונות של עקום אליפטי מעל שדה סופי. בשני המקרים זה לא לגמרי טריוויאלי למצוא את ההצגה של החבורות הללו בתור מכפלה של חבורות ציקליות. בואו נעבור להבין יותר טוב מה המשפט אומר. הוא לא סתם אומר שהחבורה האבלית שלנו איזומורפית למכפלה כלשהי של חבורות ציקליות. העניין הוא שיש לפעמים כמה דרכים שונות לייצג את אותה חבורה בדיוק בתור מכפלה של חבורות ציקליות, עוד רגע נראה דוגמה לזה. מה שהמשפט נותן לנו בפועל הוא דרך קנונית לייצג כל חבורה אבלית. מובטח לנו שלכל חבורה אבלית סופית יש רק דרך אחת להציג אותה בצורה שתואמת את תנאי המשפט. קצת כמו שפירוק לגורמים של מספר טבעי הוא יחיד. הדרך היא זו. החבורה נכתבת בתור מכפלה של חבורות ציקליות, שנסמן את הסדר שלהם ב-n1, n2 וכן הלאה עד nt. כך שכל אחד מהמספרים מחלק את זה שבא לפניו. כלומר, nt מחלק את nt פחות 1 וכן הלאה. לדרך ההצגה הזו קוראים הצגה באמצעות גורמים אינווריאנטיים. הנה דוגמה פשוטה. חבורה הציקית Z15 היא עצמה הצגה באמצעות גורמים אינווריאנטיים של עצמה, כלומר מכפלה שכוללת רק מוכפל אחד. עכשיו, אם נסתכל על החבורה Z3 כפול Z5, זו גם חבורה אבלית, כי היא מכפלה של חבורות אבליות. לכן יש לה הצגה באמצעות גורמים אינווריאנטיים, אבל Z3 כפול Z5, או בסדר הפוך Z5 כפול Z3, אלו לא הצגות על ידי גורמים אינווריאנטיים, כי 3 לא מחלקת 5 וגם 5 לא מחלקת 3. הדרך היחידה לכתוב סדרת גורמים אינווריאנטיים, כך שמספר האיברים הכולל בחבורה יצא 15, היא בדיוק Z15. אז כבר למדנו מהמשפט משהו לא טריוויאלי, ש-Z3 כפול Z5 היא בעצם חבורה ציקלית, למרות שאני מציג אותה כאן בתור מכפלה של שתי חבורות לא ציקליות. הנה עוד דוגמה. כמה חבורות אבליות, עד כדי איזומורפיזם, קיימות מסדר 8, כאן הגורמים האינווריאנטיים צריכים להיות מספרים שהמכפלה שלהם היא 8, ואפשר לסדר אותם כך שכל אחד מחלק את הקודם. אז אפשר גם לקחת את 8 לבדו, וגם את 4 כפול 2, וגם את 2 כפול 2 כפול 2. בכל אחת מהדוגמאות הללו נקבל סדרת תקינה של גורמים אינווריאנטיים, ולכן נקבל 3 חבורות אבליות שונות מסדר 8, וקל לבדוק שאין עוד אחרות. כלומר, המשפט שהצגתי כרגע מאפשר לנו למיין את כל החבורות האבליות הסופיות, בעזרת פתרון של בעיה חשבונית די פשוטה בסך הכל. טוב, נשמע כמו משפט נחמד, אז איך מוכיחים אותו? ובכן, אני לא אנסה, אני לא אוכיח אותו, אני אפילו לא אנסה. זו לא הוכחה קשה עד כדי כך, אבל היא לא קצרה. יותר מזה שההוכחה לא קצרה, היא גם לא באמת נחוצה. אפשר להוכיח את המשפט עם מושגים מתורת החבורות וזהו, אבל בפועל אפשר גם לקבל את המשפט הזה בתור מקרה פרטי, נחמד, של משפט הרבה יותר כללי, שמדבר על המבנה של מודולים. אם אתם לא מכירים מודולים, אפשר לחשוב עליהם בתור משהו שדומה למרחב וקטורי, אבל בזמן שמרחב וקטורי מוגדר מעל שדה, מודול מוגדר מעל חוג, כללי יותר, מה שאומר שמודולים מתנהגים יותר מסובך מאשר מרחבים וקטוריים. על חבורות אבליות אפשר לחשוב בתור מה שנקרא Z מודול, כלומר, משהו שהוא כמו מרחב וקטורי, רק עם כפל בסקלרים שהם רק מספרים שלמים. מקרה מעניין אחר הוא של מודול מעל חוג הפולינומי מעל שדה נתון.
במקרה כזה, משפט המבנה נותן לנו את מה שנקרא צורת ג'ורדן של מטריצה. כלומר, המשפט הכללי על מודולים נותן לנו כמקרים פרטיים, גם את המשפט על חבורות אבליות וגם את צורת ג'ורדן. אני מקווה שזה נשמע מספיק מעניין כדי לעודד ללמוד את הנושא הזה, אבל אני כאמור לא אכנס לעוד פרטים. עד עכשיו דיברתי על חבורות סופיות. חבורות אינסופיות יכולות להיות מאוד מסובכות גם אם הן אבליות, אבל יש סוג אחד של חבורות אבליות שהן עדיין פשוטות יחסית למרות שהן אינסופיות, חבורות שהן נוצרות סופית. זה אומר שאפשר למצוא קבוצה סופית של איברים, כך שכל איבר בחבורה ניתן להצגה בתור מכפלה של חזקות שלהם. שימו לב, כולל חזקות שליליות. במקרה של חבורה נוצרת סופית, המשפט אומר עליה כמעט את אותו הדבר. עדיין מעורבות בהצגה של החבורות ציקליות סופיות, שמקיימות את אותם יחסי חלוקה כמו קודם. פשוט בנוסף לכך, יש עוד חבורה אחת שמעורבת בעניין, Z בחזקת R, כלומר מכפלה של R חבורות ציקליות אינסופיות. אז אפשר לחשוב על החבורה G שלנו בתור מכפלה של שתי חבורות. אחת אינסופית שהיא פשוט עותקים של החבורה הציקלית, מה שנקרא לפעמים החבורה החופשית על R איברים. והחלק השני, הסופי, שלפעמים נקרא הפיתול של החבורה. עכשיו, חוץ משיטת הייצוג באמצעות גורמים אינווריאנטיים שראינו, יש עוד שיטת ייצוג שגם כן מבטיחה יחידות וקצת מזכירה את הפירוק לגורמים של מספרים טבעיים. היא נקראת מחלקים אלמנטריים. הרעיון הוא שאנחנו לוקחים את הפירוק לגורמים ראשוניים של סדר החבורה, ואז מקבלים שהחבורה איזומורפית למכפלה של חבורות, אחת לכל גורם ראשוני בפירוק, שהסדר שלה הוא הגורם הזה בחזקה שבה הוא מופיע בסדר החבורה. מה שראינו עדיין לא מסיים את תיאור הייצוג, כי כל מחלק אלמנטרי שכזה הוא בעצמו חבורה שהיא לא בהכרח ציקלית. אבל אפשר לתאר את הרכיב הזה בתור מכפלה של חבורות ציקליות באמצעות שיטת הגורמים האינווריאנטיים. במקרה הזה כל הגורמים יהיו אותו ראשוני, פשוט בחזקות שונות שמסתכמות יחד אל החזקה של הגורם הראשוני בסדר של החבורה המקורית. זה זמן טוב לעצור לרגע ולנסות להבין את ההגדרה ומה היא בעצם אומרת, כי זה לוקח קצת זמן. בואו נראה דוגמה קצת יותר רצינית, חבורות אבליות מסדר 300. המפתח להבנה של מה שקורה פה הוא להסתכל על הפירוק לגורמים של 300, שהוא לא כזה מסובך. 2 בריבוע כפול 3 כפול 5 בריבוע. אם אנחנו רוצים למצוא ייצוג באמצעות גורמים אינווריאנטיים לחבורה, נצטרך לחלק את הגורמים הראשוניים בפירוק של 300 בין הגורמים האינווריאנטיים. נתחיל אם נשים בצד את 300 עצמו. זה המקרה הפשוט שבו יש רק גורם אחד. עכשיו בואו נראה מה אם יש שני גורמים שאחד מהם מחלק את השני. את 3 חייבים לשים בגורם הגדול יותר, כי אם יהיה 3 בגורם אינווריאנטי קיים, חייב להיות 3 גם בכל גורם שמחלק אותו, ויש לנו רק 3 אחד לחלק. אז שני המקרים הפשוטים ביותר הם כשהגורם הקטן ביותר הוא 2 או 5. במקרה של 2 הגורם השני יהיה 150, במקרה של 5 הגורם השני יהיה 60. המקרה הקצת יותר מסובך הוא כשלוקחים את שני הגורמים יחד ומקבלים את 10 ו-30. אין יותר אפשרויות, כי אם ניקח את 2 בריבוע או את 5 בריבוע בשביל הגורם הקטן, לא יישאר עבור הגורם הגדול, ולכן הקטן לא יוכל לחלק את הגדול. אז מה ראינו? שכל חבורה אבלית נוצרת סופית, אפשר להציג בתור מכפלה של חבורות ציקליות, ושיש 2 דרכים קנוניות לייצג בהן את החבורות הסופיות שמשתתפות במכפלה, באמצעות שיטת הגורמים האינווריאנטיים ובאמצעות שיטת המחלקים האלמנטריים. בצורה הזו אנחנו יודעים להשתמש בחשבונות פשוטים יחסית, כדי למיין את כל החבורות האבליות שקיימות מגודל סופי מסוים. להתראות.